בוטנים בלדי אלין נוגה שום וזולים זול דוד, אתה ראית את זה? בואו נתכנס כאן בצד זה אין לי בעיה סומסו מתוקים אתם יכולים לא רק כצבא שיפלוש למדינות אחרות, אלא כצבא שישמש גם כחגורת ביטחון שלו, לכן הוא נותן להם את התנאים הטובים ביותר, לאותם ילדים קטנים, הם הופכים להיות חיים שלו, הם הופכים להיות חיים שלו, הכי טבעי. אנחנו נכנסים גם למורכולם, אנחנו נכנסים למעשה, זה מסגן גדול מאוד, שנראה תורחת.